שלום לכולם, מועדים לשמחה ושבוע טוב. אתם שומעים אותי? כן, שומעים מצוין. שומעים, יופי. אז שלום לכולם. אז ראשית, אני מקווה שהחג עבר על כולם ועל כולן בצורה טובה יותר, מתוך שמחה והתרוממות רוח. אז אנחנו, כמו שאמרנו, נפגשים בעזרת השם בכל ערב בחג הסוכות, היום בשעה 9, שנייה, הנה שוב יש איזה רעשים סביב, רק תדעו לכם, ביום שישי אני אמרתי לכם שאני על כביש ראשי בסדרות, ואנשים שלחו לי בצ'אט, אמרו לי, כביש ראשי בסדרות, מה, מי ישמע? אז בשבת כבר דיברו איתי אנשים בסדרות, שהם מאוד נפגעו, אמרו, לא, יש לנו כבישים ראשיים וכו'. אז בסדר, אז תדעו שאנחנו באמת ליד כביש ראשי, אז יש מדי פעם רעשים, אבל אני מקווה שזה לא יפגע בעזרת השם בלימוד. לגבי השאלה ששואל עמית, האם זה בא לסכם משהו בכתב יד? אין בעיה, זה דברי תורה וזה נקרא דבר העבד, כי כאילו מי שעכשיו לא יסכם, אז אחרי זה יכול להיות שהוא ישכח וכולי, אז אפשר לסכם בכתב יד. אנחנו נמצאים ביום השני, בערב השני של חג הסוכות, הפעם על אושפיזין יצחק, בסדר, אמרנו שזה מה שנעשה בעזרת השם, תכף נדבר על זה שוב, כל לילה נלמד על האושפיזין של אותו יום. אני רוצה באמת לנצל גם להקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמת סבי, זיכרונו לברכה, סבי קראו לו יצחק, יצחק ישעיהו בן אברהם יוסף מנה נתורה, זה השם של אביו, נפטר בדיוק לפני 30 שנה בחג הסוכות, ולא במקרה יצא שהערב באמת גם מידתו של יצחק, אז אני מקדיש השיעור לעילוי נשמתו. כמובן גם בערב חג ישלחו לי כמה שביקשו גם להקדיש לעילוי נשמה, ביקשתי שישלחו לצ'אט, ואז ככה נזכור להגיד את זה, אז מי שמעוניין או מעוניינת, כמובן מוזמנים גם להקדיש את השיעורים לעילוי נשמה, אפשר לשלוח בצ'אט לכולם, וכולם יוכלו לומר. ואנחנו בעזרת השם נלמד היום על יצחק, מחר, ממחר בעזרת השם, ימים ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, אנחנו נלמד בשעה 8, בסדר, 8 בערב, יום חמישי אני כבר מדבר, זה ליל הושענא רבה, זה יהיה אולי קישור אחר, עם שיעורים אחרים, אבל עדיין המסגרת שלנו כל ערב בשעה 8, ובעזרת השם בשעה 10, שזה גם היום, הרב יוני לוי, בקישור אחר, בסדר, בקישור אולי אברהם תקף יעלה את זה שוב לצ'אט, יש את זה גם סתם קישורים שראיתם, מי שרוצה או רוצה, שיעור לנוער בשעה 10, ובעזרת השם מחר נשלח קישורים גם לשיעור של יום ראשון, אבל זה יישאר אותו קישור בעזרת השם כל השבוע. טוב, אז אחרי כמו תמיד ההקדמות הטכניות, נעביר את השיעור, יהיה קצר יותר, אמרתכם בטח עכשיו במוצאי החג, זה שיעור ככה חצי שעה וקצת ניגונים, בעזרת השם מחר טיפה ארוך יותר. אנחנו כאמור ביום השני מידתו של יצחק, אני מזכיר שוב למי שאולי לא היה או לא הייתה בערב חג, הרעיון של האושפיזין זה שדפתה בחג הסוכות, שזה חג שמבטא את הארעיות, את ההליכה בדרך, בסדר? אנחנו מגיעים אל הסוכה, יוצאים מהבית לתוך מציאות שהיא כביכול נראית שברירית, שברירית מבחוץ, אבל היא בעצם מלמדת אותנו על החוסן הפנימי, כמו שאומר הזוהר הקדוש, הסוכה היא צילה דמאמנותה, היא צלע אמונה, אנחנו נמצאים תחת צילו של הקדוש ברוך הוא, אז גם בימים הללו אנחנו הולכים ומתקדמים, כן, זה הרעיון של ההליכה, של הראיות, אנחנו לא מתקבעים במקום אחד, אלא נמצאים כל הזמן בתהליכים של השתפרות והתעלות, וזה מה שגם יוצר את השמחה הגדולה, ושמחת בחגיך, זה חג הסוכות, דווקא שאנחנו במקום אחד, נמצאים בסוכה, השנה כאמור גם המציאות דאגה לכך שגם לא נוכל להסתובב יותר מדי, ובעצם זו הכוונה המקורית של חג הסוכות, שאנחנו נמצאים בסוכה, כל השבעה ימים הללו, לומדים תורה ומתעלים מבחינה רוחנית, וזה בא לידי ביטוי במנהג שהתקבל בעם ישראל בדורות האחרונים, מתוך המקובלים, לקבל כל לילה אושפיזין אחר, אורח אחר, שיבת הרועים, כן, את שיבת המנהיגים של עם ישראל, שהיו רועי צון, כן, מי ששואל מותר לסכם את השיעור אפשרי, היו רועי צון, והרעיון של ראיית צון,
זה שוב, היכולת של האדם ללכת ולנדוד, כן, לא סתם אבותינו, זה היה המקצוע שלהם, מה שבניגוד מוחלט לתפיסה החומרנית, כן, למשל, עכשיו אני נזכר שיוסף, שם שנגיע גם אל הדמות שלו, שהוא מציג את האחים שלו לפני פרעה, אז הוא אומר שתועבת מצרים כל רועי צאן, המצרים, שזה ביטוי לתפיסה החומרנית, הגסה, המיצרית, הם לא אהבו ראיית צאן. ראיית צאן זה מקצוע יהודי, משהו שמבטא כאמור התקדמות, ושבעת האושפזין זה עניינם. הנה, כן, שולחים פה לעילוי נשמה, אז אני אגיד לעילוי נשמת אברהם בן סמרה, אליזה בת ברטה, אבל כמובן אפשר גם לשלוח, לא נוכל להגיד כל אחד, אבל תוכלו... שהשמות יהיו מולכם, ושבעת הרועים כל לילה אנחנו מתקדמים, אנחנו בונים עוד נדבך אחר בנפש, כי שבעת האושפיזין זה לא רק דמויות היסטוריות, אלא זה דמויות שנמצאות בתוכנו, בכל אחד מאיתנו יש אברהמיות, בכל אחד ואחת מאיתנו יש יצחקיות, יעקוביות, מושיות, אהרוניות, יוסיפיות ודודיות, בסדר, אם אפשר להתנסח באופן הזה, ופתחנו באברהם אבינו. אברהם אבינו הסברנו, אברהם העברי, שכל העולם מעבר אחד והוא מעבר שני, מי שפורץ את הדרך. אברהם אבינו הוא מידת החסד. חסד זה היכולת לצאת מעצמנו ולהתגבר וללכת ולהפיץ את הטוב בעולם לכל ארבע קצוות תבל, וכל העולם מעבר אחד והוא מעבר שני, זאת אומרת יש כאן משהו שיוצר הרבה התנגדות בהתחלה, אבל אברהם, כן, אברהם, מי שמרומם, האב המרומם, האבא המרומם של האנושות, אברהם אבינו מצליח להתגבר על כל הניסיונות, עומד בכל התמודדות אפשרית, אם זה בלצאת מארצו ומולדתו, זאת אומרת להתנתק ממערכות החיים הטבעיות, אם הוא צריך להיפרד מלוט או להיפרד מישמעאל, ובסופו של דבר ניסיון העקדה, זאת אומרת, היכולת להתעלות אפילו מהאהבה הגדולה ביותר שקיימת בעולם, אהבת אב לבנו, להבין שהמקור של כל זה, זה האהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה מה שאברהם אבינו מנחיל לדורות, זה החסד הגדול שהוא נותן לעולם, והוא כאמור מייסד את הדרך שמשם ממשיך יצחק, וזהו כאמור הדמות השנייה שבונה את העולם היהודי. יצחק אבינו כשמו כן הוא, יצחק מלשון המילה צחוק, המילה צחוק זה צירוף של שתי מילים, צא מהחוק. ישנו חוק, ישנה מציאות טבעית, אבל אפשר לצאת ממנה. אפשר ללכת ולהתגבר על כל מכשול. זו מידתו של יצחק, אם אברהם אבינו זו מידת החסד על פי תורת הסוד, יצחק אבינו זו מידת הגבורה, נעזר בגבורה. זה מתחיל מלידתו של יצחק. יצחק נולד מתוך הבשורה שבאים המלאכים ומבשרים לאברהם אבינו, פרשת וירא. אברהם אבינו יושב בפתח האוהל כחום היום, והנה שלושה מלאכים ניצבים עליו. מלאכים זה יסוד רוחני שמי שהייתה או היה בשיעורים שלנו, אז מן הסתם כבר שמעתם את הרעיון הזה, אבל אני אחזור עליו שוב. מלאכים זה מושג שקיים בתורה, בחז"ל, הכוונה לא לדמויות פיזיות דווקא. מלאך זה מלשון המילה מלאכה. מלאכה זה יצירה. כלומר יצירתיות רוחנית, כוחות רוחניים שנמצאים בעולם. כן, שאדם מתרפא, היה חולה ומתרפא, מופיע מלאך רפאל. כוח הרפואה מופיע בעולם. כאשר אדם מתגבר, מופיע מלאך גבריאל, וכן על זה הדרך. כאשר אברהם אבינו יושב פתח האוהל ובאים מלאכים, אומרים חז"ל שלמה באו שלושה מלאכים, כל אחד היה לו תפקיד משל עצמו. אחד לבשר את הבשורה על הולדת יצחק, השני לרפא את אברהם מברית המילה, והשלישי להשמיד את סדום. אומרים לנו חכמים, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. כל מלאך יש לו את התפקיד שלו. בתרגום
כן, שואל א', כתוב מלאכים ממש, שאלה מה הכוונה. ישנם דעות בראשונים שהמלאכים יכולים להופיע, הכוחות הללו יכולים להופיע גם בדמויות ממשיות. זאת אומרת, מה הכוונה בדמויות ממשיות? לא שנוצר פה איזה מישהו כזה בהולוגרמה, אלא יכול להיות שהדמויות הללו היו ערבים, כמו שאומר לנו המדרש, כן? שאברהם חשב שהם משתחווים לאבק ברגליהם, ולכן נתן להם מים. זאת אומרת, איזה דמות אנושית שפתאום מתנוצצת במלאכיות. זאת אומרת, אותו ערבי, אותו נווד שהסתובב בסביבתו של אברהם, פתאום הרגיש איזה כורח, איזה כוח שדוחף אותו לבוא לאברהם ולבשר לו איזשהו חזון נבואי. זאת אומרת, אותם דעה שזה המלאכים ממש, זה ממש, זה היו דמויות בשר ודם, אבל זה דמויות בשר ודם שמבשרות איזשהו מסר אלוקי. הרמב״ם טוען שזה לא היו מלאכים ממש, אלא זה היו מחשבות, שלוש מחשבות שהגיעו לאברהם אבין. בין כה ובין כה, בין אם מלאכים באמת לפעמים מתגלמים בדמויות של בשר ודם, ובין אם מלאכים הם אך ורק חזונות, הרעיון המרכזי של המלאכים זה דבר שפועל בתוך האדם. זה הנקודה שאני מנסה להעביר פה. מלאכים זה לא איזה ישות חיצונית כזו שעושה הוקוס פוקוס, אלא מלאך זה ביטוי לאיזשהו כוח פנימי שדוחף את האדם. כן, כמו שאומרים חכמים, שכל עשב ועשב יש מלאך שמכה על קודקודו ואומר לו גדל. לכל דבר במציאות ישנו כוח צמיחה, יש כוח אלוהי שמקדם אותו. ואין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. מה הכוונה? כל כוח רוחני במציאות יש לו את הזווית המיוחדת שלו. לכן הנביא יחזקאל אומר שלמלאכים יש כנפיים. כנפיים זה ביטוי משלי לומר שהכוח הזה מגיע באופן חד וממוקד. זה אגב גם לפי הדעה שהמלאכים הם מלאכים ממש, לא הכוונה שעליהם כנפיים, בסדר? הציורים שרואים כאלה כנפיים זה ציורים שכולם הגיעו מהמיתולוגיה הנוצרית. ביהדות למלאכים אין כנפיים במשמעות הפיזית. לכנפיים זה ביטוי למהירות. במילים אחרות, אברהם אבינו זה, אמרנו, המציאות הזו של פריצת הדרך, של הגודל הזה, לבוא ולהבין שהעולם כולו הוא אחדותי. אברהם אבינו משבר את הפסילים, משבר את האלילים, ומבשר לעולם שכל המציאות כולה היא מאוחדת, היא הולכת לכיוון אחד. זו מידת החסד. אבל מעבר לכך, את הרעיון הגדול הזה צריך, שואלת הודיה, שהקדוש ברוך הוא שומע דברי המלאכים. גם, מה הכוונה? לא תביר. לא שהקדוש ברוך הוא יושב בשמיים ומגיעים כאלה יצורים קטנים ומוסרים לו מסרים. הקדוש ברוך הוא יכול להסתדר גם בלי שליחים מלאכים, הוא יכול מהסתם לקבל וואטסאפ, נכון? הכוונה היא בביטויים האלה שכדוך שומע דברי המלאכים, שהכוחות הללו במציאות הם ביטוי לרצון אלוקים. זה מדוגמה שננסה להעביר פה. האמת האלוקית היא לא נשארת רק ברמה מופשטת, היא יורדת לפרטים, זה המשמעות של מלאכים. כל דבר במציאות, כל עשב ועשב, יש לו את הזווית הייחודית שלו, כלומר, את הפרט שמגדל כל עוד טיפה ועוד טיפה בתוך הים האלוקי. הקדוש ברוך הוא שומע את דברי המלאכים, הקדוש ברוך הוא, ההנהגה האלוקית מלאה בפרטים. זה בעצם הרעיון. פרטים, ירידה לפרטים, זו מידת הגבורה. גבורה, מה זה גבורה? זה היכולת לקחת שפע גדול, חסד גדול, ולהוריד אותו לתוך המציאות המוגבלת של העולם הזה. תשימו לב שאנחנו עוד מעט, בעזרת השם, נתחיל להתפלל על הגשם, נכון? אנחנו בשמחת תורה נתחיל לומר משיב ארוך מאוד הגשם, ובזיין מר חשבן נתחיל לברך על תן טל ומטר לברכה. חז"ל אומרים איך נקראת תפילת הגשם? גבורות גשמים. מפני, למה גשמים נקראים גבורות? מפני שיורדים בגבורה. גשם זה שטף מים. כן, מים שיורדים מהשמיים, אבל הם יורדים טיפות טיפות.
הם יורדים בצורה מאוד מאוד ממוקדת ומדויקת. זה נקרא גבורה. שואל את דינה, אז מה כל עניין שיש דבר תורה שהמלאכים מטווחים הקדוש ברוך הוא? גם זה ביטוי לובה ולומר שהקדוש ברוך הוא, ההנהגה האלוקית בעולם, היא מופיעה דרך קושי, דרך אתגרים. המלאכים מטווחים זה ביטוי לומר שהפרטים במציאות יש להם קושי עד שמתאימים את עצמם אל הגודל האלוהי. אין, מה שבדיוק, מה שעכשיו אנחנו מדברים על יצחק, נכון ששרה כביכול מתווכחת עם המלאכים, צוחקת מדברי המלאכים. אין, איך זה ייתכן? זה ביטוי לומר שההנהגה האלוקית הזו, שהיא מופיעה במציאות, אנשים מתקשים לראות את זה. איך באמת, זאת אומרת, אנחנו מבינים שיש גודל, אנחנו מבינים שאלוקים יכול לעשות הכל, אבל שזה מגיע לפרטים, מה, בת 90 תלד, בן 100 ילד, איך זה יכול להיות? זה הכוונה, המלאכים מתווכחים. למשל, אומרים חז"ל, שאדם עושה מעשה טוב, הוא בורא מלאך. מה הכוונה? שוב, לא שאנחנו עושים מצווה, ואז מופיע כזה איזה מלאכון קטן עם כנפיים, אלא שאדם עושה מעשה טוב, נוצר כוח חיובי בעולם. והכוח הזה מתווכח עם אלוקים, או שהמלאכים מלמדים זכות. זאת אומרת, הכוח הזה הוא בעצם בא לקדוש ברוך הוא כביכול, ומראה לו, כן, מגלה את זה, שהעולם הזה מלא בטוב, מלא בפרטים חיוביים, או חלילה, אם נעשים דברים שליליים, אז יש דבר שנקרא שדים, כן, שזה ההפך, זאת אומרת, פרטים שליליים, והפרטים הללו כל הזמן נמצאים, כן, באיזשהו מתח, על מנת שההנהגה האלוקית תופיע בעולם. זו מידתו של יצחק, ועם כל מה שאני פה מלמד אתכם על המלאכים, מידתו של יצחק, כן, אומר אוריה, למה כתוב שהשם אומר בצלמנו כדמותנו? זה הרעיון, שהקדוש הוא אומר, ההנהגה האלוקית תופיע בעולם גם בפרטים. נברא אדם כצלמנו וכדמותנו, בעולם כביכול אין רק אלוהים מופשט, יש גם את אלוהים שמתגלה בפרטים. ובן האדם יברק כצלמנו וכדמותנו, זה הענווה. הענווה שהדברים יורדים אל העולם הזה. ובני אדם יצטרכו לרדת אל הפרטים. יצחק אבינו הוא הראשון, כן, שנברא מתוך מלאכים. המלאך מבשר לשרה ולאברהם, שיוולד לכם בן. במבט ראשון זה נראה משהו לא שייך. זאת אומרת, איך דבר כזה יופיע בעולמנו המוגבל? יש בעולם הזה חוקים, יש בעולם הזה טבע. ובבחינה טבעית, בגיל 90, לא ייתכן שאישה תלד. בבחינה טבעית, לא ייתכן שאדם בן 100 יוליד. לכן שרה ואברהם צוחקים. הולך ומתברר, כן, שאפשר לצאת מהחוק, אפשר להתגבר. אומרים חז"ל שביום שנולד יצחק, הופיע הצחוק בעולם. כל העולם צחק. למה? כל העברים התחילו לראות, כל הפסחים התחילו ללכת, כל העקרות הולידו. נולד פה ילד שלימד את העולם שאפשר לצאת מהחוק. אפשר להתגבר על הכל, אם זו מידת הגבורה. למשל בבוקר אנחנו מברכים את ברכות השחר. ברכות השחר, היום אנחנו מברכים את הכל בבית כנסת, אבל בזמן חז"ל היו מברכים את ברכות השחר כל פעם על שלב אחר בקימה. כן, שהיו שומעים את התרנגול, היו מברכים, את נותן השכלי בינה להפכים ביום ולילה. שהיו מזדקפים על המיטה, היו מברכים זוקי כפופים. בזמן שהיו חוגרים את החגורה, היו מברכים, ברוך אתה השם אלוהיך העולם, עוזר ישראל בגבורה. חגורה זה חוגרים אותה מסביב למותניים. זה כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, וישנס את מותניו, מהירות, התגברות. אדם דרוך, כן, שאנחנו חוגרים חגורה, זה סוג הזה של ריכוז הכוחות, זה גם החגורה היא התגברות, היא מפרידה בין החלק העליון של האדם לחלק התחתון. הגבורה זה היכולת להפריד בין טיפה לטיפה, היכולת לקחת דברים גדולים ולמצק אותם ולמקד אותם במקום הנכון. או אם תרצו בשפה שאומרים היום, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. זה יצחק אבינו, אתם מבינים? אברהם אבינו זה גודל,
אברהם אבינו פורץ דרך, אברהם אבינו, כל העולם ממליך אותו כמלך, נכון? דיברנו על זה, ארבעת המלכים, את החמישה, כולם. יצחק, הוא מופיע את הדברים בצורה אחרת. אחרי האור הגדול של אברהם, אחרי הפריצה הגדולה של היום הראשון של חג הסוכות, אחרי ההבנה שהעולם הזה הולך לכיוון נכון ואפשר לנפץ את האלילים, עכשיו צריך להתגבר ולהתמיד עם האור הזה בפרטים הקטנים. לבוא עכשיו בהתלהבות, כן, שואל גלעד, אז גבורה זה יותר לקבל שפע בצורה ממוקדת ומצומצמת, שני הדברים יחד. מה זה לקבל שפע בצורה ממוקדת? זה להתגבר על החוקיות. מין חוקיות זה איזשהו אנרציה שקיימת בעולם. אתה אומר, טוב, יש איזו הנהגה אלוהית, אבל העולם הטבעי הוא מתנהל לו וזה מה יש. הגבורה זה לראות איך בתוך הפרטים אפשר לצאת מהחוקיות. בתוך העולם שלנו אפשר להתגבר על כל פרט. וכאמור, זה הרעיון של יצחק. אחרי הפריצה הגדולה של אברהם, מופיע יצחק שמלמד אותנו להיות נעזרים בגבורה. יצחק אבינו נעזר בגבורה, להתמלא בכוח, להתמיד בפרטים הקטנים. ולכן יצחק אבינו, כמו שמן הסתם כולכם כבר שמעתם ואתם יודעים, הוא דמות פסיבית, נכון? בניגוד לאברהם שהוא פועל ויוצר וממליך מלכים וכולי, יצחק, אנחנו רואים אותו בתורה כדמות החל מימי העקדה, שהוא פסיבי ונעקד על ידי אברהם, והכלה בהמשך שרואים, הוא לא, הוא מקסימום מה שהוא עושה זה שהוא חופר את הבארות שסיתמו פלישתים, את הבארות שחפרו עבדי אברהם, והפלישתים סיתמו, אז הוא פותח אותה מחדש. זאת אומרת, הוא לא יוצר דברים חדשים, אלא פועל בתוך המסגרות הקיימות להמשיך אותם, שהבארות לא יסתמו, שהמעיין לא יפסיק לנבוע. וזה מגיע, תכף נדבר גם בסוף חייו, שבמאבק הזה בין יעקב לאסף, מי יקבל את הברכה, יצחק שוב הוא סוג של פסיביות, ומי שמנהלת פה את הדברים זה רבקה. אבל אני מדבר עוד בשלבים הראשונים. יצחק נולד, בסדר, מתוך בשורה של מלאכים. בעולם הזה, האור הגדול של אברהם ושרה ילך וימשיך, כי ביצחק יקרא לך זרע. יצחק אבינו, הוא לוקח את האור הגדול ומאפשר להתגבר. אומרים חז"ל, אברהם אבינו נקרא הר, שנאמר מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. יצחק אבינו נקרא שדה, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה. יעקב אבינו נקרא בית, שנאמר בית יעקב לכו ונלכה באור השם. אברהם אבינו זה הר. הר, שוב, זה ההתרוממות, זה הפריצה, זה המלוכה, זה לראות את הדברים מהגובה. יצחק נקרא שדה. שדה זה מרחב פתוח. ויצא יצחק לסוח בשדה, אומרים חז"ל, הוא תיקן תפילת מנחה. אברהם, וישכם אברהם בבוקר, תיקן תפילת שחרית. שחרית, שוב, זה תחילת הבוקר, הגבורה להתגבר בבוקר ולהתחיל לפעול. ערבית, זה יעקב אבינו, זה בלילה בזמן האפלה. יצחק, תפילת מנחה. מנחה זה אמצע היום. באמצע היום אין, מה שנקרא, פריצות גדולות. אמצע היום זה אמצע העבודה, זה היום-יום, זה השגרה. יצחק אבינו יוצא לסוח בשדה, במרחב פתוח. מרחב שבו עובדים לאט-לאט. יעקב, אנחנו נדבר על זה מחר, יעקב זה בית, זה משהו כזה שהוא אפשר לאחוז בו. אברהם זה הר, מנחה מבטאת את ההמשכיות של יצחק, כן, אמרנו, שמנחה זה משהו שהוא ממשיך במהלך היום, הפריצה הגדולה נעשתה בבוקר, ועכשיו צריך להתעסק עם הפרטים היומיומיים, עם הגשם הזה שיורד טיפה טיפה, זה החורף, יצחק זה האיש של חורף, אברהם אבינו זה, לא יודע, הקיץ, כן, השמש הזורחת, כן, האיתן האזרחי, מאיר ממזרח שמש, השמש הגדולה של העולם. יצחק זה לפנות ערב, כאילו, זה מציאות יומיומית, שהיא דורשת עכשיו התמודדות מסוג אחר. למשל,
זו ההתמודדות שלנו עכשיו. היום אנחנו לא, נדבר על זאת בהמשך, היום אנחנו לא בימי אברהם אבינו. הפריצות הגדולות זה פחות נמצא היום, ניסים גלויים. היום אנחנו יותר במידתו של יצחק. התקדמות איטית, אם זה דורש עמדה נפשית. עכשיו למשל עם הקורונה הזה, לדעתי צריך לטפח מאוד את מידת הגבורה. הירידה לפרטים הקטנים, אנשים שהם קשה להם עם מידת הגבורה, הם מחכים רק להבזקים גדולים, אז באמת הם מחכים שיהיה נס, אנחנו רואים שהקדוש הוא מנהיג את עולמו היום באופן אחר. טיפין טיפין, יש כאן איזו עבודה איטית של יום אחרי יום, דרך הטבע, דרך הרפואה, מסכות, ריחוק, תהליכים ארוכים, זה מידתו של יצחק אבינו. ולכן, כל ההתנהלות של יצחק, היא מגיעה מתוך גבורה. אברהם אבינו, נכון, שמגיעים שלושת המלאכים, אז כתוב, וישנס את מותנה, וירץ אל הבקר, ויקח בן בקר, רך וטוב, וימהר לעשות אותם. אברהם אבינו גם, מתוך הזריזות שלו, כבר דיברנו, שאברהם זה הזריזות, זה ההתפרצות, אומרים חז"ל שבן הבקר, הוא ברח מאברהם אבינו, והגיע לאיזה מערה. אברהם אבינו נכנס אחריו למערה, ומצא את מערת המכפלה. ביטוי מדרשי כזה, שמצא שם את אדם וחווה, גופותיהם של אדם וחווה, שהם ישנים, ונר דלוק על ראשם. במילים אחרות, המקום שמשם צומח עם ישראל, כן, הילד, יצחק, העתיד, הוא צומח מתוך החסד של אברהם. הגבורה של יצחק זה לא גבורה של קשיחות, גבורה שהיא כזו מרוכזת כזה בשרידות. זה מתחיל מחסד, מחסד גדול. אבל החסד הזה, המקור שלנו, מערת המכפלה, זה חסד שממשיך הלאה בגבורה, בעבודה יומיומית של התקדמות. ולכן גם השידוך של יצחק ורבקה הוא באותה עמדה. איך מגיע השידוך של יצחק ורבקה? דרך הסיפור של אליעזר על הבאר. גם, אין פה ניסים גדולים. זה לא שאליעזר עכשיו מגיע ויורד לו מהשמיים רבקה. הוא עושה פה ניסיון ששייך אל העולם הזה. כן, חז"ל דנים בשאלה, איך אליעזר בכלל עשה את הניחוש הזה, כן, הנערה אשר תביא את תגיד גם למלך השקה, זה לכאורה דרכי האמורי, זה ניחוש. אז אומרים חז"ל, זה היה איזה סוג של רציונל. זאת אומרת, אני מחפש מישהי עם מידות טובות, אז מי שתגיד גם לגמליך השקה, זה מידות טובות. במילים אחרות, החיבור, הזיווג של יצחק, כמו הלידה שלו, זה מגיע מתוך חסד גדול. היא רבקה, היא חסד, אבל חסד שמופיע בתוך העולם הזה, בתוך מידות טובות, בתוך הנהגה אנושית, זה כל עניינו של יצחק לאורך כל, כל ההתנהלות שלו. ולכן גם שהוא עלה, הולך, שואלת, האם אנו אמורים לעשות, שנייה, לפני זה שואל אלון, דווקא במלחס זאת תמוד הכי קשה, לא נמד הכי קשה, אבל היא הכי דורשת את ההתגברות, את היום-יום, את הכניסה לפרטים. בוקר יש משהו, נכון, רואים את הזריחה, את המנחה, במקור זה מנחה גדולה, זה אמצע היום. אתה נמצא באמצע העבודה, וכאן אתה צריך לסוח בשדה. כן, המקובלים אומרים שלסוח, שיח, זה ראשי תיבות, שכל יכולת חיים. לקחת את השכל ולהכניס אותה ליכולת ולחיים, להנהגה היומיומית. והשאלה ששאלו פה, כן, בוודאי, אנחנו צריכים לעשות סינתזה של כל המידות, לא רק של שלושת המידות הללו, של שבעת הרועים, של כל שבעת האבות. ואני חוזר רק לרעיון של יצחק. יצחק, הוא ממשיך כל החיים ככה. כאשר למשל יצחק, שוב, הוא מתעמת עם אבימלך, מלך פלישתי, מלך גרר, שוב, ההתעמתות שלו היא איזה סוג של פסיביות טובה. זאת אומרת, הוא נאבק איתם, והם לוקחים לו את הבארות. עכשיו, הוא לא עכשיו יוצא למלחמות גדולות. אברהם יצא למלחמה. יצחק זה גבורה מסוג אחר.
הוא הולך לעוד באר, כן, וגם לאותה לוקחים, ובסוף רחובות, כי שם הרחיב לנו השם, אבל בסופו של דבר, וזו הנקודה, שהוא זורע, כן, צומחים לו 100 שערים, אומרים חזר, נכון? זורע וצומחים לו 100 שערים, ויברכהו השם. זאת אומרת, יצחק אבינו מתמלא בברכה, דווקא על ידי העבודה האיטית הזאת, דווקא על ידי הגבורה שיורדת אל הפרטים ומתעמתת בצורה שקטה, רגועה, יום אחרי יום, בהתמדה, היא מביאה בסופו של דבר את הברכה הגדולה. אבל זה לבד לא מספיק. בסוף ימיו של יצחק, יש לנו את המאבק האמור בין יעקב ועשיו. בעזרת השם, אחר נדבר יותר על יעקב, ואז גם נרחיב את ההתמודדות מול עשיו, אבל זה לכאורה מאוד משונה, שיצחק אבינו הוא לכאורה מבקר את עשיו, מבקר בחף, זאת אומרת, הוא רוצה לתת את הברכה לעשיו, רק בגלל שרבקה דוחפת שם את יעקב וכולי, אז בסופו של דבר יצחק נותן את הברכה ליעקב ומודה לו. מסבירים המפרשים שזה הכל אותו, הכל חורז באותו עיקרון. יצחק אבינו הוא מידת הגבורה, אבל איזו גבורה אמרנו? גבורה של טיפין טיפין, של פסיביות, של התנהלות כזו שהיא מנועלת על ידי כוחות אלוהים, שהיא לאט לאט מביאה את הברכה, אבל בתהליך מאוד איטי. עשיו, זה דמות שהפוכה מיצחק. עשיו מלשון עשייה, מלשון עשוי. יצחק הוא איש, סליחה, עשיו הוא איש צייד, איש שדה. איש שדה לא במשמעות של יצחק, אלא איש שדה שהוא צד בעלי חיים בשדה. זאת אומרת, אדם שהוא כולו מעשיות, לא פסיבית, המון אקטיביות. בניגוד ליעקב, שהוא אשתם, יושב אוהלים, שהוא ממשיך איזה כיוון שדומה יותר ליצחק, רק בהקשר אחר. מה שמסבירים חזל, שיצחק, שהוא רצה לתת את הברכות לעשיו, זה לא היה מתוך תמימות. הוא ידע, אז נקרא, מי התחשיט שיש לו בבית. הוא הבין שיש לו בבית פרא אדם. אבל התפיסה של יצחק הייתה שבסדר, אני נותן את מידת הגבורה בעולם וכולי, אבל את העולם הזה מי יכול לנהל? את העולם הזה צריך לנהל דמויות כמו עשיו. כשרואים מישהו עם גבורה פסיבית, איטית, סבלנית, זה אומנם מעריכים את זה, זה יופי, הוא עיקש, אבל מה שנקרא, אם זה לא הולכים למקולת, אנחנו צריכים פה בשביל לנהל את העולם, למשול בעולם, אנחנו צריכים פה אנשים עם סכין בין השיניים שיתפרו ויכבשו. רבקה מבינה שזה לא. רבקה אומרת ליצחק לא. גם את העולם הזה ינהל יעקב. יעקב, שהוא מבטא עדינות רוחנית, הוא זה שבסופו של דבר יוביל גם את מה שקורה בתוך העולם שלנו. הגבורה הפראית, לה אין מקום. מה שאנחנו צריכים זה אנשים, אמנם עם יכולת מעשית, אבל יכולת מעשית עדינה. הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. צריך פה ידי עשיו, אבל הכל כל יעקב, ואם תרצו, הכל כל יצחק. היכולת לצאת מהחוק, ללכת בתהליך ארוך, לבנות דברים, עם סבלנות, עם אורך רוח, זוהי מידתו של יצחק. בחג הסוכות, שאנחנו יוצאים שוב מהבית אל הסוכה, אנחנו מתמלאים בהתקדמות ובשמחה, אנחנו צריכים דבר ראשון את אברהם אבינו שהוא פורץ, אחרי זה אנחנו צריכים את יצחק שיקח את כל הדברים הגדולים הללו, ויעזור לנו לצחוק, יעזור לנו גם ברגעים קשים, אז אם מלא שחוק פינו ולשוננו רינה. שואל פה אבי, יצחק לא הכיר את האחדות הכוללת, זה לא שאלה אם הכיר או לא הכיר, זה כל אחד מהאבות והאימהות יש להם את הזווית שלהם, את הדגש שלהם, מן הסתם הוא הכיר את הכל, אבל מבחינתו עכשיו הוא אומר, מה שצריך לתת בעולם זה את הדגש הזה. רבקה, מלמדת אותו ואת כולנו שצריך משהו עוד יותר מחודד. היה צריך את יצחק, את הסברה שלו, גם לזה יש מקום,
ובסופו של דבר, רבקה מובילה את זה למקום שהקדוש ברוך הוא כיוון. אבל זו המידה של יצחק אבינו. היכולת לצחוק, היכולת גם בזמן שהחוקיות חונקת אותנו, גם שהמציאות הטבעית, מחלות, מגיפות, קשיים, מלחמות, זה נראה, יש פה איזה חוק טבע. טוב, פעם היו ימים גדולים שהיה אברהם אבינו, כן, כמו שאנשים אוהבים תמיד להגיד, כן, פעם היו לנו מנהיגים, פעם היה הדור הקודם וזה, זה נכון. יש את הפורצי הדרך, יש את האלה שהם האבות המייסדים, אבל יש גם את הדור השני. והדור השני, שוב, הוא מצד אחד גם לא הדור השלישי של יעקב, שזה כבר איזה סוג של שלמות, 12 השבטים, מצד אחד הוא גם לא הפריצה, מצד שני הוא לא הפריצה של אברהם, אבל דווקא מצרגת הביניים הזו, לפעמים מכילה בתוכה עוצמה וכוח שקטים יותר מהכל. בחסידות אגב זה הרבה מופיע, שהאמצעי יש בו את הקדושה של ההתחלה ושל הסוף. כן, למשל אצל חב"ד, מי שמכיר ומכירה, יש שם איזה, יש אדמור שנקרא אדמור האמצעי. הוא כאילו האדמור כזה בין שני אדמורים גדולים לפניו ואחריו, זה דווקא מביני דבר, אני לא מבין בזה כל כך, טוענים שהכתבים הכי עמוקים הם שלו. יש איזה עניין שדווקא האמצעי, מי שמה שנקרא שקט ופחות מכירים, את צנועים חוכמה. אז זה הרעיון של יצחק אבינו, וזה הכוחות נפש שאנחנו מקבלים ביום השני לסוכה, ונסיים באמת בתשובה לשאלה של אלון, אנחנו צריכים לשלב את כל התכונות יחד. אם זה בדיוק הרעיון, עד שנגיע לדוד מלכה משיחה, שהוא איזה סוג של, של ההרמוניה, כן, המלכות של כולם, אבל כל יום אנחנו לומדים עוד מידה, חוקקים עוד דבר בנפש, ומכולם יחד אנחנו בונים סוכת שלם, כן, סוכה שלמה. טוב, אז חברים וחברות, זה היום השני, נידתו של יצחק, בעזרת השם נתעזר בגבורה, וכעת נשמע גם איזושהי מנגינה, אחת או שתיים, לכבוד שמחת בחגיך. בינתיים עד שהתארגנו פה, אני רואה פה עם הנגינה, אני עונה על השאלה, אריאלה שואלת, איך הזמנת האושפיזין, אני אומרת שאסור לדבר עם המתים, כן, לא, לא, זה לא שאנחנו חלילה מדברים עם המתים. מדברים עם המתים זה שאנחנו כאילו מנסים להתנהל פה בעולם מיסטי וכולי, לא. כמו שדיברנו כל הזמן, שאנחנו מדברים פה על האבות והאימהות, אנחנו חיים אותם בתוכנו. אם מדבר עם המתים זה ניסיון כזה כאילו לשחזר את העבר, לחיות לא פה, אלא לחיות בעולמות שהם לא... אנחנו הפוך. יצחק חי בתוכנו. זה הרעיון של האושפיזין. אנחנו מצליחים למצוא את היצחקיות, זה אגב, הנה, פתחנו פה בימן חשוב הזה לעיון נשמה, זה גם הרעיון מאחורי נשמה. עיון נשמה זה לא שאנחנו עושים פה, אלא מסתכלים על תמונה של מישהו שנפטר ומצטערים שהוא לא איתם, אלא בזה שאנחנו לומדים לעיון נשמתו, זה נותן לנו לחיות אותו מחדש. הדמות הזו, הטוב שהשאירה בעולם, חיה בתוכנו מחדש. זה נקרא הנצחה. מלשום נצח. טוב, עוד נגיע לזה שנגיע למשה רבנו, שזה מידת הנצח. אבל לעת עתה, מתעזר בגבורה לקראת היום השני של חג הסוכות. בבקשה. תחיל.
טוב, שיהיה לכולם שבוע טוב, מועדים לשמחה, בעזרת השם מחר בשעה 8 נתראה שוב. חג שמח. חג שמח.